הרצון השני. יש שינוי רצון שאנחנו עוברים לפני אלוקיי ניצור, יש שינוי רצון אחרי אלוקיי ניצור. בסוף השינוי שלי שעבר ידעו רצון האחרון, בס, הלך, צריך לחזור לראש התחילה. אבל כל עוד אדם לא הגיע לראש הרצון האחרון, חוזר וברך עלינו. בואו נעשה סדר. אדם שאמר ברכנו, בוא בקיץ, וסיים, ברוך אתה השם, בא לומר בברך השני, ופתאום נזכר שהוא לא אמר, שהוא אמר ברכנו, הוא לא אמר ותן תלמוד אדם לברכה, הוא אמר ברוך אתה השם. מה יעשה? יסיים בפסוק. יאמר, אמר ברוך אתה אדוני, למה ידני חוקיך? יסיים למה ידני חוקיך. למה זה פסוק בתהילים? בפרק קופי יוטט יש לנו ברוך אתה אדוני, למה ידני חוקיך. זה לא ברכה, זה פסוק שאני מברך את השם שהוא ילמד אותי את חוקיו, את המצוות שלו, את התורה שלו. אז במילא יסיים בפסוק, ואז יחזור ואומר ברך עלינו. אבל אם כבר אמר ברוך אתה השם מברך, אני אומר השני, מה תגיד עכשיו? ברוך אתה השם מברך לעבדי נחוקיך, יש פסוק לזה. לכן יסיים בברך השני, ויאמר שמה, מיד לאחר ברך עלינו, לפני שעובר תקעה בשופר גדול, יאמר שמה ויתן טל ובטל ויברכה על כל פני האדמה, וימשיך תקעה בשופר גדול. אבל אם כבר התחיל תקעה בשופר גדול, ימשיך הלאה. כשיגיע לשומע התפילה, כן? שמע קולנו, השם אלוקינו אמר רחמן, לפני שאומר כי אתה שומע תפילת כל פי יאמר, ותן תן ומטר לברכה על כל פני האדמה, כי אתה שומע תפילת כל פי, ברוך אתה השם שומע תפילה. אם גם שם לא נזכר, וחתם כבר שומע תפילה, לפני שמתחיל לרצה יאמר שם, בין שומע תפילה לרצה יאמר, ותן תן ומטר לברכה, רצה השם אלוקינו. אם התחיל רצה, עוזר לברך עלינו. ככה זה הדין. מי רצה והלאה? חוזר לברך עלינו. עד יהיו לרצון האחרון. חוזר לברך עלינו. אמר יהיו לרצון האחרון, סבירה בסתה, תחזור לתחילת התפילה. וכל זה לא רק דווקא בלא אמר, אלא אפילו במסופק. אמרתי ברך עלינו או לא? אני, כל 30 יום חזקה משהו רגיל על ישנו ואמר. מה אתה רגיל כל שנה להגיד עד עכשיו? יש כבר לבד, דבר ברכנו. אתה לא מסופק, חלת אותה. צריך לחזור. צריך לחזור לאן? כמו שאמרנו, אותו דבר. אם כשסיים, מעריך עלינו, מסופק, לא זוכר מה אמר, זה צריך להיות מג'נון אמיתי, כזה צמוד ולא שם לב, אז בסדר, אז יאמר שמה, ותן תלמוד אותה. אם נזכר בשומע תפילה, יאמר שמה, בפני שכדי שומע תפילת כל פה, ותן תלמוד אותה לברכה. ואם סיים תפילת 18 ולא זוכר אם אמר או לא אמר, חוזר מהתחלה. לכן, כתב מרן הרב עובדיה, יצא גם לכל ישראל. כתב הרב שאחד הפטנטים שהביאו הפוסקים זה, שכשאדם רוצה להיות בטוח שהוא לא יהיה בספק אם אמר או לא אמר, שזה יכול לקרות מלא, אחר כך בעיה עוד פעם תחזור. לכן יאמר קצת בקול לעצמו, ברוך עלינו. כשאתה מגיע לשם ואז, אני זוכר שאמרתי ברוך עלינו, אני צעקתי לעצמי את זה באוזן. כן, זה לא רק ברוך עלינו, גם ביעלה ויבוא כדי לעשות את זה, כדי שאם יהיה מצב כזה אני לא אתבלבל וכולי. אז עדיף תמיד במקומות כאלה לומר אותם מעט בקול, ואז אתה מרוויח שלא תגיע לידי ספק. זה מצוין, ודאי, אבל לפעמים יש אנשים גם בתוך הסידור הוא מהרגיל שהוא לא ברכנו. האם הסידור הוא זה? תחילה לא תביא כבר מהטלפון, כאילו יש תחבות למילים, לא? לא, לא תביא. יש הרבה תחומה. אבל זה התחילה הכי טובה מסיתו, אבל תקוע, ואין, והייתי פרנר, טלפון, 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 טוב, זה לגבי העניין הזה, ולכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ישתדל לכוון. והיום הקדוש ברוך הוא רואים, ראינו מה זה יאיר השם פנה מאיתנו סלע. הייתי באיזה בית הגדולים, במינן, דיברתי שם את פעלנו ערבית, איך שהתפעלנו ערבית, אמרנו, ברוך עלינו, התחיל להיות בקשר. ממש ראית את זה, ועלי, איך הקדוש ברוך הוא שתפח שמור את עלי לעד, ממש בזמנו בעיתו.
זה סימן טוב, זה רואים קריצת עין מן השמיים ואלינו, בעזרת השם לזמנים טובים ולימים טובים שיבואו עלינו ועל כל ישראל. וגשם זה גמרא אומרת שגדול יום הגשמים יותר מיום תחיית המתים, כך גמרא מסכת הענית, כן? שאפילו פרוטה שבכיס מתברכת בו, כך אומרת הגמרא, בברכת ברך עלינו היא ברכת הפרנסה. ולכן, בעזרת השם יתברך ודאי, אנחנו כולנו מתפללים שבעולם מזכה בפרנסה דוברת את כל עם ישראל, בעזרת השם. שלא יצטרכו עם ישראל ולא למתנות בשר ודם ולא להלוואה מאחד מהשני ולא לידי עם אחר ולא לידי שום אחד, רק לידו הפתוחה והמלאה והרחבה והעשירה של הבורא יתברך. ולכן, רבותיי, כשאדם אומר ברך עלינו, יגיד כוונה, כי אצלנו, אצל הספרדים, זה לא אצל אשכנזים, כמו אצל אשכנזים, כל הזמן אותו דבר, ברכים השם אלוקינו ותן תם ומתן לך. לא, אצלנו ברך עלינו שם את השנה הזאת, וכל תגובת על תורה, תן תם ומתן לך לדבר, ברך לפני תבל, ושמח את המקום לתורה, חובל ידם ומלוכותיך, ראש שמעת אלו מדירה, שובה ואציל השנה הזו לכל דבר רע. תראו כמה תפילה יש שם. מלא ידינו ומלוכותיך, יכול להיות לפתח את הידיים שלו. לקבל כוונת השפע, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא יכוון שהוא רוצה פרנסה מידו של הקדוש ברוך הוא, וזה הקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יפנה אליו ולא יזדקק למתנות בשר ודם, כמו שראינו בפרשת השבוע, פרשת נח האחרונה, שם ראינו שהוא שלח את היונה, והיונה חזרה אליו, והנה עלי זית טרף לפיה. מה זה? אומרים חזר, למה הביאו עלי זית? מה היא רצתה להגיד? מה זה טרף לפיה? היה לה בפה שלה, בפיה, זה טרף בפיה, מלשון טרף בפיה, בפה שלה היא אמרה, בפיה זה מלשון דיבור, כאילו היא דיברה, אומר המדרש, מה היא אמרה? אמרה ריבונו של עולם, יהיו מזונותיי מהרהורים כמו זית, ואל יהיו מתוקים כדבש, ויהיו בידך, ולא יהיו מתוקים כדבש ומידו של בשר ודם. עד היום איפה אכלתי? עושה נוח, עזוב אותי, לא לידי מתות בשר ודם, אלא אתה, בידך פתוחה. לכן, שיבוא זו שלי אפילו בר כמו זית, אבל ממך. לא היה מישהו אחר. כך אדם גם צריך להתפלל. הרב, שמעתי שבן נוח, למה הוא צריך לשלוח את היונה אם היה את עוג מלך הבשן? הוא יכל להגיד לו על אם הפסיק המבול או לא. אם הוא רואה, אם הוא רואה את העצים ואת כל הזה. אז הבנתי שהוא לא רצה לשתף את ה... שאלה יפה מאוד, אני לא נתקלתי בשאלה הזאת, באמת צריך לראות, לא יודע, לא ראיתי באמת, מעניין, שאלה מעניינת. עוג מלך הבשן, סופר עליו בחז"ל, שהוא ויבוא הפליט, קטע פסוק הזה. ויבוא הפליט ויאמר לאברהם כי נשבע בן אחיו. בא הפליט וסיפר לאברהם שלוט נשבע, לקחו אותו בשבי. מי זה הפליט? זהו עוג שפלט מימי המלול. אז ככה אומרים חז"ל, הוא פלט. אה? בגלל הגובה שלו, ובגלל זכויות שעמדו לו, אז השם השאיר אותו, והוא היה גורם מחוץ לטבע, עומד. ככה היה, והיה שם את האף של הבורא לשפות בתוך התינוק כדי שיוכל לישון מבפנים. כי היה מים חמים, נכון? כן, אז היה הבל, ואי אפשר, היה לישון מתוך התינוק. אבל זה יחידי שפלט מהמבול. זה רק עוג. למה קראו לו עוג? בגלל שפעם הוא ראה שעושים עוגה, אומר המדרש שהוא כל כך התלהב מהעוגה, כל המוח שלו נהיה בתוך העוגה, קראו לו לפי השם של העוגה, קראו לו עוג. ולכן עוגו את המדרום הזה. כל הגודל שלו, אחד, בטח אחד את כל הקונדיטוריה. יודע מה יהיה הגובה שלו? תגיד לי אתה, אני אשאל אותך שאלה, אתה אהרון, אתה עובד בגלידות, בסיפורים, תעשה לי חשבון, פה, בקרסול, בסדר? כמה פעמים יש את הגודל של הקרסול בכל גוף של בן אדם, נגיד, בגובה 2 מטר? כמה זה עד הקרסול? מה זה? 5 סנטים? אז תעשה חשבון שזה פי 20 בערך, נכון? משהו כמו פי 20. עוג מלך הבשן עד הקרסול היה 15 מטר. ככה חז"ל אומרים. משה רבנו היה 5 מטר, 10 עמוד. קפץ 5 מטר, והמטה שלו היה 5 מטר, הוא נתן לעוג מלך הבשן מכה בקרסול. לשם הוא הגיע 15 מטר. זאת אומרת, אם עד הקרסול זה 15 מטר, כמה זה פי 20? 300 מטר בן אדם. אבל מהעדויות של חז"ל הוא היה הרבה יותר גדול. כי הגמרא מספרת שהיה איזה חכם אחד מתנאי שהיה הולך בתוך מערה,
ארבעה ימים הלך בתוך המערה, כשהוא יצא הוא היה אמר שזה היה העצם של הקו של מהברך עד הכף רגל שלו ולחם ושם. לפי המורות האלה זה שהוא היה אפילו קילומטר. חז"ל אומרים שהוא מכניס את היד לים, הוציא דג גדול, צולה אותו בשמש, אין לו מיקרומטר. שנייה צולה בשמש ואוכל. תאר לעצמך, לוקח שור, צולה אותו בשמש ואוכל. לא נעים, לך תמצא מידה לנעליים. צריך לשים אוניות בנעליים, איפה היא שם, על הבתים, על מגדלי הזריעין, היא שם, וככה היא שם, וכל תל אביב, איפה היא שם. זה מטורף, בסדר. אבל הוא, כן, ויבוא הפוליטיני עשו ארץ ברזל. הלוא ברבת בני עמון, המיטה שלו הייתה גדולה ועצומה כשהוא היה תינוק. זה היה דור המבול, אנשים גדולים ועצומים. טוב. אני, כל פעם שאני מבקש לכם לגרום לאנשים לבוא לשיעור, זה הולך ונהיה פחות מאנשים. נראה לי צריך לא לבקש מכם כלום, פשוט אתה נראה לי דברים להם לא לבוא. איך כאן, נראה לי. והוא את הגשם, פחדו. המבול הגיע. הרב, בנאמר שלא אמר ברך עלינו, והוא נזכר רק אחרי רצה. חוזר לברך עלינו. חוזר לברך עלינו? כל עוד עבר את רצה, חוזר לברך עלינו. לפני רצה, אומר בשמה את תפילה, כי אתה שפני שתהיה את השמה את תפילה את כל פה, אומר, ותתן אותה לברכה. סיים, ברוך אתה השם שמה את תפילה, ולא אמר. יאמר שם, ותתן אותה לברכה, לברכה, בין רצה, בין שמה את תפילה לרצה. אמר כבר, התחיל רצה, חוזר לברך עלינו. הוא מת, אולי ברך עלינו רגיל, תתן אותה לברכה. ואם הוא סיים את השינה? חוזר לראש, תתחיל מההתחלה. הרב, אם הוא חוזר לברך עלינו, מתחיל לברך עלינו, ואז השיב את רצונו כמו... ממשיך, בטח. ואמרנו בשבוע שעבר, שגמרא בסוף אומרת, תמיד שאדם חוזר, אין דבר כזה חוזר, משנים פה, ואז חוזר לשם. תמיד שחזרת, אתה ממשיך מאותו מקום שחזרת עוד פעם עד הסוף.